בוקר טוב לכם גבירותיי ורבותיי, כך מנגנים בפסנתר. שנים לא אהבתי את האיש הזה, שמו אבי אדריאן. למה? כי כשחשבתי שאני אהיה פעם פסנתרן ג'אז והחזקתי מעצמי, תמיד אמרו לי, כן, אתה טוב, אבל אבי אדריאן, או אבי אדריאן, עד... אתה מכניס אותי למחויבות. עד שהכרתי אותו. וכשהכרתי אותו, גם את האדם שהוא... אבל רגע, אתה עושה סטור. מה? אני ראיתי אותך בהופעה של צ'קר. תכף נגיע לזה, תכף נגיע. מסתבר שהוא הכיר אותי, אבל תכף נגיע לאינסידנט הזה. וכשהכרתי אותו, גם את האדם וגם את הפסנתן, התאהבתי בו. באמת התאהבתי בו, זה מעבר לדעת. ואני מאוד שמח שאני יכול לקרוא לו חבר שלי. אפשר? בוקר טוב, אבי אדריאן. כבוד מבין. אז בוקר טוב גם לכם, בכל רחבי הארץ, איפה שאתם, עוברים עלינו שבועות לא פשוטים, על כולם, על אלה שהם בעד, על אלה שהם נגד, על אלה שהם באמצע ולא בדיוק יודעים. אנחנו כאן בשביל לתת לכם שעה או 60 דקות, תבחרו כמה, של נחת, של שמחה, של טעם טוב, של אופטימיות. תראו איזה חולצה לבשתי, אוקיי? שמח שיהיה... בוא נתחיל את הבוקר, אני אלמד גם אותך, בסדר? אנחנו מכירים את הצופים שלנו ואני, מתחילים בחיוך. נכון. איזה מין חיוך? כאילו שמת מין, נגיד לצורך העניין עיפרון, כאן בתוך הפה. כן. 20 שניות, מדוע? מכיוון שהתנועה הזאת. כן. גורמת למוח שלנו להפריש הורמונים שהם הורמוני ה-feel good. Yes. זאת אומרת שאתה מחייך, זו הסיבה, מדוע אנשים כשהם חייכים, הם מרגישים יותר טוב. אז בואו ניתן כזה, חמש כבר עשינו, אבל נגיד 20 שניות של רק כזה, חיוך מלאכותי, אבל כבר גורם להרגיש טוב. שלום, היי, היי ישראל, כן. חיוך כזה, חיוך כזה. עוד. תודה. אתם מוזמנים חייך גם בהמשך, או להתרגש, או מה שאתם רוצים. הנה שלושה דברים טובים שקרו השבוע. אוקיי? א', התעוררנו, ואנחנו בחיים. נכון? זה לא מובן מאליו. עובדה, אתם כאן, אבי אדריאן כאן, אני כאן. שתיים, ט"ו באב ציינו ביום חמישי שעבר. מחרתיים ט"ו באב. חג האהבה. נכון? נצא על הקרמים, נלינה. סיבה טובה להגיד למדינת ישראל כמה אנחנו אוהבים אותה, כי כל המוזיקה שנגן היום היא כולה שירים ישראליים, שכל הצופים שלנו מכירים, אבל אתה תטפל בהם ביד אוהבת. אוהבת. אני אדאג להרוס אותם קצת. זה ההומור שלו, הוא לא מתכוון אפילו לשנייה. והדבר השלישי הוא שיש הקלה בעומס החום. נכון, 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 נכון. זה ירד איזה רבע מעלה, משהו, כן. כבר כולם הוציאו מעילים מהארונות, נכון? כן, מתרחב לנו הלב. בדיוק, וזה דבר טוב, בסדר, נכון. בהמשך השבוע יתחמם עוד ביעלה, אבל זה לא בתוכנית שלי, אז מה אכפת לי? נכון. אז מה אכפת לי? אבי אדריאן, באת ממודיעין, נכון, במקום מירושלים. מירושלים, כן. מוזיקאי בינלאומי, ש... יש לו אפילו טביעת אצבע, זה מאוד קשה בעולם של אנשים שהם טכנולוגיים, יש לו, כששומעים את אבי מנגן, יודעים שזה מה שהולך לנגן. אני יכול לקרוא לך שיר? כן. ולצופים שלנו שיר? כן. השיר הזה הולך ככה. תמיד הייתי אופטימי ותמיד הייתי ממלכתי. השיר הזה לדעתי, נכון? מדבר את זה בדיוק, זה הולך ככה. הים והחוף זה ליד, זה תמיד. שניהם רוצים ללמוד לדבר, ללמוד לומר רק מילה אחת. הים רוצה לומר חוף. החוף רוצה לומר ים. הם מתקרבים שנות מיליונים אל הדיבור, אל אמירת המילה האחת. כשהים יאמר חוף, וכשהחוף יאמר ים, תבוא גאולה לעולם. יפה. אהבת? אהבתי מאוד. נכון, זה גם נכון. איזה יופי. זה לא רק יפה, זה גם נכון. נכון. תראו, אנחנו נעשה עכשיו דבר כזה. לי יש פה את רשימת החלומות. וזה מבחר הקטעים שאבי בחר לנגן היום, או שהוא יכול לנגן, כי יש פה תוכנית לשבוע, ואני יודע שגם לכם יש תוכניות השבוע. אז כבר שמענו את סתיו. אני לא זוכר של מי השיר הזה, מי לחיות? אורלנד וזעירה. מה אכפת לי?
לא. אני לא זוכר, ממש okay. לא זוכר. נדע. ומתוך הרשימה הזאת, בחר אתה מה אתה רוצה לנגן, אבל משהו של להקת כוורת. זה תמיד טוב. כן, כן. לא ידענו מה לעשות. כן. אתם מכירים את זה? לא ידענו מה לעשות, לשבת או לצאת איתן. אז איך מקדימות, פוגי זה לא חטא, זה החושך לפעמים, לא יודעים אם יום. סנדרסון הגאון. אז יש פה רשימת החלומות, אז נגיד שאת הקטעים הראשונים אני אבקש מאבי לנגן, ואחר כך אנחנו נפתח קדימה, לא את כל הרשימה, אבל נגיד, גבירותיי ורבותיי, מבין שני השירים האלה שאבי מציע, בחרו אתם. ולסיום גם הפתעה. אחד הצופים הצופות שלנו יוכל לבחור שיר שלא נמצא ברשימה. אני מקווה שאני אכיר. אתה על המיקרופון. אני מקווה שאני אכיר, כן. הקטע, לטף את הפסנתרן. זה לא הקטע הפסנתרן, לטף את הפסנתרן. ונצמד לאלטון ג'ון שכתב, Don't shoot me, I'm only the piano player. אל תראו בי, אני רק נגן הפסנתר. אז אנא בטובך, לא ידענו מה לעשות. כוורת. ועוד מילה אני אגיד. לפני כמה חודשים הייתה פה עדן הולן. כן. שהיא ביתו המקסימה של חברנו המשותף רוני הולן, שהיה פה וגם ניגן בתוכנית של אריק לוי, והיא נהדרת, ובתוכנית איתה הסברנו קצת מה זה אילתור בעצם. זאת אומרת, לוקחים מנגינה קבועה, מוסכמת עם מנגינה ואקורדים, אבל אחר כך כיד הדמיון והכישרון הטובה של העושים במלאכה, כן. אפשר להפליג למרחקים. כן. ופה אתם תזהו את השיר, אבל, ואני... ארצה נורא לשאול אותו, אבל בלי להיכנס למאחורי הקלעים של הקוסם, כי זה לא עושים אף פעם. מה בדיוק עושה את זה, אבל אתם מיד תרגישו, כי אתם, ויש לנו כבר קילומטראז' משותף, שאבי עושה פה מעשה, גם מעשה אהבה, וגם מעשה קסמים, עם איפה הוא מניח, איזו אצבע, בתוך מה שנראה לנו מוכר, אבל חדש לגמרי. אז עוד פעם, תודה רבה שבאת. תודה לך. תתרווחו לכם, יש לנו זמן נפלא קדימה. ולדעתי התוכנית הזו היא התרופה המופלאה למה שעברנו כולנו מהצד הזה, מהצד הזה, מהאמצע, ולמה שעוד נעבור, שהימים שעוד נכונו לנו שיהיו מלאים במוזיקה הזאת. אבי.
אתם מבינים? זה מקסים. פשוט מקסים. תודה. אני לא אשאל אותך עדיין איך אתה עושה את זה, אוקיי, כי לדעתי כל הצלילים מה שניגנת עכשיו לא היו בפסנתר לפני שהגעת. לא היו בפסנתר לפני שהגעת. ואני אנסה לשאול, אתה תנסה להסביר. טוב. למרות שקסם קשה להסביר. עכשיו אני רוצה לפתוח את זה לקהל שלנו. מבין שני קטעים, הקהל שלנו יבחר. בסדר, תכף נשאל אותך מי אתה, מה אתה, איפה גדלת, איזה מתפקיד מיוחד היה לך באיזה תזמורת. אוקיי, נכון? כן. אפילו זה. אז בין השירים, הנה אני רואה עכשיו את התגובות שלכם. אוקיי. בין השיר, בואי נשאר. כן. כבר לילה, בואי נשאר. אוקיי? כן. זה ברשימה שלך. לבין מילה טובה. כן. יהודית רביץ, נכון? כן. אפילו בשלב הכי כבד. נכון. אוקיי, אז בואו תכתבו אתם. הנה, אני רואה מילה טובה אחד, מילה טובה שתיים, מילה טובה שלוש. זכה. אפשר לעצור את הרשימה. כן. אוקיי, תודה רבה. מי שברך אבותינו יברך את מי ש... אברהם, יצחק ויעקב, והצופים הנהדרים, יש לנו מילה טובה מנצח. מה, לא אוהבים את בואי נשאר? זה גם קלפטר, נכון? זה שיר של קלפטר. ומילה טובה זה יהודית כתבה, נכון? מילים של... יעקב גלעד. אוקיי, רק למיקרופון אם אתה מדבר, כי גם דבריך חכמים. כי אני שוכח, אני שוכח את המיקרופון. מילה טובה. אוקיי. קדימה.
הוא גם שר תוך כדי זה שהוא מנגן. רק מיקרופון לפה, שישמעו גם אותך היטב. כן. לפני שאני הולך לקרוא לכם שיר מקסים, מקסים שנקרא מידות, שכתבה חגית שני. תן לי דוגמה קטנה, דוגמה קטנה, למה הוא, מה שאתה עושה ביד שמאל. כי יד ימין, שיהיה ברור למאזינים, אתה מנגן את המנגינה של השיר. כל אחד יכול לזהות אותו, נכון? כן. מה שקורה ביד שמאל, תן לנו דוגמה קטנה, נגיד פעם אחת, עם האקורדינג כפי שיהודית רביץ כתבה אותה. כן. ופעם שנייה, ממש צמוד. מה אתה עושה עם זה? זה לגמרי שאלה של כישרון, טעם, ממזריות. יד שמאל או זו בכלל? שמאל, נגיד, בכלל, מנגינה ביד ימין. כן. אוקיי? ופעם אחת, מה שיהודית כתבה, האקורדים הרגילים שהציבור מכיר. ואז, דוגמה לאיך אתה מהרמן. מהרמן. מהרמן עושה הרמוניה, עושה ליווי לאותו דבר. אוקיי, להדגים את זה. כן. אז יש את הדבר הפשוט, נכון? באמת, אנחנו כאילו... בשמאל מחזיקת קצב. עד עכשיו זה כאילו רגיל, כאילו רגיל. זה כבר המצאה שלך. הרגשת את ההמצאה שלו פה? אז זה נקרא לתת איפור קצת אחר לאקורדי, למשל. כן, לשנות את זה בכל מיני צורות כאלה. ללטף את זה. כן, כן. ללטף את זה. תכף אנחנו נקרא את השיר מידות של חגית שני. ספר לי טיפה עליך, יליד ירושלים. יליד ירושלים. בקעה. בקעה, יליד 60, 1960. כן. מישהו אמר לי שזה שנים שלא נולדו בהם בכלל. לא נכון. סחבק פה, וגם הציבור שלנו כבר עבר, זה מכבר את גיל 25. אז גדלתי בבקעה, בירושלים, בשכונה מאוד ציורית, בשכונה שבעצם הייתה שכונת מצוקה. אבל בתור ילד אני ראיתי את הארמון. את המתוקה. את המתוקה שבה, כן. ואפילו העבריינים היו כאילו באים ומלטפים את הראש. באמת? כן, כן. היו שרים אפילו, אני זוכר אותם שרים. מה זאת אומרת? בכניסה. מה למשל? כניסה, שרים, אני זוכר איזה אירוע שיושבים ושרים ככה. והסוג של העבריינות היה לשמור על זקנים, מסכנים שהיו שם. היה להם עבריינים עם כבוד. כן. אנשים עם דרך ארץ. כן, עם דרך ארץ, מה שנקרא, כן. אבל שכונת מצוקה, אבא שלי היה מקרין, היה מקרין סרטים על הבניין השני, מקומה שלישית, אז היית רואה את כולם, את סביחה ונאג'י, כולם באים עם גרעינים, ואבא שלי היה יושב ראש אגודת תרבות דיור, אז הוא אמר, היו צועקים לו, קו, סרט, קו, הוא היה מביא משרד החינוך, מכונת הקרנה, מקרין על הקיר, אבל הוא אומר להם, רוצים סרט? לנקות את השכונה, אז היו מנקים את השכונה, ואז הוא היה שם ארבינקה. חיים טופול. כן, והיה שם מלחמת ששת הימים, וכולם, והיו מוחאים כפיים, זה היה כמו סינמה פרדיסו כזה, כזה כולם יושבים ומסתכלים. אני חושב שהם היה בחיים, אביך, עוד בחיים? לא, לא. היה יכול להיות מנכ״ל משרד החינוך, כי מנכ״ל החינוך התפטר. תשמע, אל תשילשין איזה שכן שם, שאנחנו מרעישים. ברצינות? כן, ואז הפסיקו את החגיגה הזאת, אבל זה היה הפנינג, הפנינג בשכונה. גדול. והיה לו מקצוע ככה מיוחד, אבא שלך. אבא שלי היה אקורדיוניסט, מוזיקאי בנשמתו. כן. והוא היה איש טכני של אלקטרוניקה וציוד אורקולי ו... כל מיני עבודות, הנדימן. אתה אדם רגיש. אני בעיקר, אני גם סאונד סנסיטיב וגם אור. זאת אומרת, אני ממש מטורף בקטע של אור, אם אשתי מתיקה לפעמים איזה אור שלא נוח לי, אני יכול ממש להיגנב מזה. גם כילד היית כזה ילד רגיש? מאוד, מאוד. אתה רוצה לשמוע סיפור עסיסי רק בינינו, כן? טוב, זה, מי שמכיר אותי יודע שאני חוזר על זה קצת, אבל זה דוגמה. עד שקנו לי תופים, הוציאו לי את הנשמה. ויום אחד אבא שלי בא ומודיע לי, קנין לך, אתה רוצה תופים? כן. הייתי בן 9. בטח, רוצה תופים, בטח. סחבנו את התופים אחרי מיקוח שלו, עולה 400 לירות, זה היה הרבה כסף. אתה זוכר את המיקוח אגב? כן, אני זוכר את המיקוח קצת. לא רציני, אבא שלי כבר נכנע מראש. כן.
הביאו, אני רואה, אני ואבא שלי פתאום חברים כאלה, סוחבים את הטופים וזה, ואז גדעון מהשכונה בא ואומר, גם אני רוצה, אמרתי לו, לך מפה. כן, ואבא שלי מתקין לי את הטופים וזה, ויושב, ותוך כדי שהוא מתעסק עם האיית, להתקין אותו וזה, אז הוא עושה לי ככה, והוא לא מסתכל עליי, הוא עושה לי בצד ככה, אבי בוא, בוא, והוא שומע שתיקה. כן. ואז הוא מסתובב, והוא רואה רעידות, והוא חשב שנכנסתי להתקף אפילפסיה או משהו, אז הוא אומר, אז הוא אומר לי, מה קרה? מה קרה? אמרתי לו, אני מתרגש. אז זה היה, כן, זה היה רעידות כאלה, אתה יודע, זה היה דבר בשבילי טופים, עד שזה לא כמו היום שאתה הולך לימה והכל, אתה מסתכל בעיתון, אתה מסתכל בתמונות. יד שנייה קרוב לוודאי, לא? מכנות או יד שנייה? יד שנייה. יד, ברור. יד שנייה, מה זאת אומרת? בעיקנה משהו חדש אז. פתאום. אוסף בולים, זה דבר חינוכי. והיה לו מקצוע מיוחד לאבא שלך. כן, היה לו, הוא היה טכנאי אור קולי במשרד החינוך, הוא היה עושה את העריכות של סרטים, שכל מיני, אני זוכר סרטים של שלום חנוך מהלהקה צבאית. וואו, להקת הנחל. להקת הנחל, והוא חותך שם, ויש לו מכונת חיתוך, ומראה לי איך לחתוך, והכל אנלוגי כזה, אתה יודע. בטח. כן, כן. קיבלתי עם סלוטייפ. כן, לגמרי. תכף נגיע לפרק זמן שלך בתזמורת צהל. תזמורת צהל, כן. כי זה הכל הוביל, זה טופים, ואחר כך היה לך כלי שאפשר לך להיכנס לתזמורת צהל שלא היה טופים, אבל תכף תגיד לי את זה. מידות, בסדר? מידות. זה הולך ככה, מאז שנולדנו מודדים לנו משקל. מודדים את הגובה ואת מנת המשקל. עד כמה אנו יודעים לפצח נוסחאות ולחשב זמן ודרך של שתי רכבות ולענות הכי נכון והכי הכי מהר על unseen באנגלית and it's so unfair כי אם היו לי רק עוד 3.5 דקות היה לי ציון של גאונים בפסיכומטרי מודדים עד כמה אנו משננים חזק כשממילא אחרי המבחן הכל נמחק תאריכים בהיסטוריה ומה אמרו חזל ולמה כתב ביאליק את צנח לו זלזל, מודדים את הבנת הנקרא, הבנת התורה והבנת המורה. אבל דבר אחד חשוב, לא מודדים. לא מודדים אותנו בהבנת החיים. נדמה שאחר כך, בדיוק של זה, כל הקטע של כישורי חיים שהכניסו מערכת החינוך לפני כמה שנים כבר, ומפתח הלב, אבל תגידו לי אתם כמה זה אפקטיבי. מה המהות בלהיות אנושי? מה זה אומר להיות עם חופשי ואהבת לרעך כמוך? זה לא רק משפט שתלוי אל הקיר וכתוב על פלקט. וזה לא משמעותי המרחק של הרכבת אם לא נקום וניתן למי שזקוק לשבת. הדיברות הן לא סתם אותיות על לוח, והחומר הוא כלום אם אין בנו את הרוח. אם רק נתינה לזולת הייתה ערך עליון, והיה שיעור בחיבור שאיננו חשבון, ואם היו מודדים בקבלת האחר, ואיך לא לצעוק, אלא פשוט לדבר. וגם לא מודדים את אהבת האדם, אהבת העולם, אהבת חינם, כי בעולם של כסף, אגו ותאווה, קצת שכחו מהערך שנקרא אהבה. אז איפה כל הידענים שצצים זה מכבר, שיבשרו בכל את תוצאות המחקר? לציון אין ערך. אין טיפש ואין גאון אם לא מודדים את הדבר הנכון. ומוסיפה הכותבת, ומאחלת לכולנו שנזכה להיות בשיעור הנכון. אתה יודע, אחרי שהקראת את זה, אז אמרתי, למה שלא נאלתר ככה ביחד? איך? אתה מקריא ואני מאלתר על זה. על השיר הזה או על הדבר הבא שנקרא? על הדבר הבא שאתה עושה. הדבר הבא הוא מדליק. יאללה. הוא מדליק, אתה רוצה? כן. כבר עכשיו? לא, מתי שתגיד. הוא נבקש מהצופים שלנו עוד קטע שהם רוצים לשמוע. המידות מקסימים. מי כתב את השיר? חגית שני כתבה את השיר לשאלתכם. אבי מבקשים שתדבר טיפה ליותר בקול. כן. אוקיי, כל מילה אמיתית. תודה רבה, גברת שמיר. בוקר טוב לכם. אני רואה פה את כל החברים והחברות שלנו. תודה רבה לכם, אתם מקסימים. עוד שיר. ניתן לצופים שלו לבחור אחד משניים. בין לילה לילה. כן. של זה אורלנד הוא זעירה. כן. אלתרמן הוא זעירה? נדמה לי אלתרמן לילה? אלתרמן הוא זעירה? אל תתפוס אותי. לא לתפוס אותך. בין לילה לילה. לילה לילה. לבין לי ולך.
נכון, זה שניים קצת שונים. דה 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 דה. מי סלח שבת ילדתי השיר הזה, נכון? לא, זה... לי, לי ולך, נכון. נכון? כן, כן. זה השיר הזה, הנה, כן. יש לנו אחד לי ולך, שניים לי ולך. מה אם זה, אני לא רוצה לשמוע את לילה לילה, כי הוא עושה את זה מקסים, גם את היתר הוא עושה מקסים. לי ולך, מה, לי ולך... לי ולך. לוקח. לי ולך. בסדר? אוקיי. ואחר כך נעשה את האלתור הזה שהצעת, אבל דווקא על משהו שהוא כמעט היתולי. אוקיי. הולך על זה? הולך. יאללה. כן. לי ולך, אופה, יש לילה לילה אחד, אבל בוא נראה מה קורה. עכשיו נלך לי ולך, דעתי יוחנן זרי כתב את הלחן הזה. אוקיי, אז אבי אדריאן פה בשבילכם, בוקר טוב. אם אתם נהנים כפי שאני נהנה, כשהצוות שלנו פה נהנה, אתם נהנים מאוד. בוס עיינק אומרים ביידיש. אבוס רבק. אבוס רבק. אבוס עיונק. אני נורא רוצה שתנגן מיד עוד משהו, אם אתה מוכן. אוקיי. ודווקא מה שהצענו קודם, ואז למה לקפח אותו? לילה לילה. לילה לילה. לילה לילה. בוא נראה בינתיים מה אומרים לנו פה. איזה יופי של גוון, של ג'אז. אוהבת מאוד את הליווי המקסים, כל הכבוד. אבי אומרת מיריים קופפר והיא מורה למוזיקה. היא מבינה מה היא אומרת. היה ביקוש ללילה לילה. גם וגם. הנה, גם וגם אמרה גברת שמיר, אומרת גברת שמיר שוב, כמו שייט בספינה על פני הנהר. זה היה לי ולך. אז נשמע נהדר, אומרת ניצן ברום, ניצן, נשמע נהדר, אומר ניצן ברום. תודה רבה, ניצן ברום. נהנית מכל רגע, אומרת נטע גבע, לילה לילה. Without further ado. Okay.
אתה מכיר כמוני, כמו הצופים שלנו, את השורה הזאת בשיר ההוא, שאומרת, העצבות כמו כוס היא, ובה יין מר, מענבי הנשמה. מתוך השיר, טוק יוסי, אברהם חלפי. על השורה הזו אמר אריק איינשטיין, שגם הוא יחיה עוד 100 שנה, הוא לא יצליח לכתוב שורה כזאת. ולמה אמרת את זה? כי גם אני אחיה עוד 100 שנה, אני לא אצליח לנגן ככה. לא צריך. אל תסמיך. לא צריך. מה, כל אחד שיעשה את משהו טוב, מה אתה אומר? תשמע, אם אתה רוצה כבר לדבר, איך יוסי בנאי אומר, לא אומרים שבחו של אדם בפניי, אז מתי יגידו? אז מתי יגידו? אתה בשנת 80 ו... עכשיו זה הפינה שלי. הפינה שלך. בשנת 80 ו... ואתה בשנת 80 ו... 79. כן. איפה מתקבל אותו דבר. עלית לנגן עם צ'יק אוריה שהזמין לקהל מישהו לנגן. רגע, בוא נפתח את המסגרת. שנת 79, אוגוסט לדעתי. כן, יכול להיות. בנייני האומה בירושלים. כן. אחד משני גיבורי הפסנתר שנדבר אליהם היום, הראשון. צ'יק אוריה, אני חושב שהצופים שלנו מכירים אותו, הלך לו לעולמו לא מזמן, בשיבה טובה, שבעה ימים ומעשים, והוא מגיע לישראל, נכון, לרסיטלים של פסנתר בלבד, לא להקה, לא תזמורת, פסנתר, זה הוא ופסנתר וקהל, אחד התרבות, בנייני אומה וחיפה. נכון. אני ילד בן 18 מבאר שבע, עוד מעט מתגייס, עם שני חברים, בנייני האומה בירושלים, שורה 8. ימשיך כבודו. כן, ימשיך כבודו, אבל כבודו מת עליה. תשמע, אתה עלית לנגן, ונדמה לי שהוא צייר אנשים במוזיקה. בדיוק. נכון? הוא אמר... ואז הוא אמר לצייר אותו, הוא רצה שתצייר אותו. הוא אמר ככה, זה משחק שאני עושה בבית עם הילדים שלי, הם מתיישבים מולי, ואני מצייר אותם בנגינה. בנגינה. ואז הוא אמר, אז בוא נעשה את זה עם אנשים מהקהל. עם אנשים מהקהל. ואז נתחלף. נכון. אני היחיד ששמעתי את ה... ואז נתחלף. ואז נתחלף. ואז אתה עלית וציירת אותו, והוא עשה איזה... כל מיני ג'סטות כאלה מצחיקות. אבל אני זוכר שאני מסתכל על חבר שלי, ואני אומר לחבר שלי, אחי, מי זה? מה זה? היה לך שם השראה מטורפת. מטורפת. יד אלוהים. הצליל, ומה שניגנת שם היה פשוט... השראה. אני הייתי שטוף, תודה, הייתי שטוף במוזיקה שלו, כי אתה יודע, גיל 15, 16, 17 שלנו, היה בעיקר תקליטים והמון דמיון. המון דמיון. ואצלנו באר שבע, אצלכם בבקה, היה המון זמן להתרכז בכלי הנגינה, כי הרבה גירויים חיצוניים לא היו. נכון. ולמזלי שזה היה ככה. נכון. סיכומו של הסיפור הזה זה שהוא נתן לי מכתב המלצה. צ'יקוריה. כן. אמרתי, בחיים הוא לא ישלח. מה? מדבר. תראה איזה אישה. חודש אחר כך הגיעה מעטפה מוערכת כזו, צ'יקוריה פרודקשנס לוס אנג'לס, ובתוכה מכתב ידו. ובו הוא מזמין אותי ללמוד אצלו בבית הספר שהולך לפתוח. כן. הוא לא פתח בית ספר. כן. ואני, כאמור, ויתרתי על ג'אז לטובת טובים ממני, והלכתי לתחומים שאני אוהב, שזה יותר להופיע ולא הפסנתרנות המדהימה הזו, כמו שלך. אבל זה צ'יק אוריה, וחבל שלא נפגשנו כבר אז, יכולנו לחסוך הרבה שנים, יכולנו להרוויח הרבה שנים של קורת רוח. אבל המוזיקאי השני שאני רוצה לדבר עליו, זה אחד מענקי הג'אז ever, שמו ג'ו זאווינול. ג'ו זאווינול, אוסטרי, שעבר לאמריקה. נכון, מייסד Weather Report. בדיוק, להקת ג'אז רוק כזו, פיוז'ן, Weather Report, תחזית מזג האוויר. נכון, נכון. ואחר כך, כשהלהקה הזו התפרקה, הוא המשיך עם הרכב שלו, שנקרא ג'ו זאווינול סינדיקייט. סינדיקייט, כן. אתה ואני, וכל מי שאני מכיר מעריצים את האיש הזה, כי הוא היה מקורי, כי הוא היה חדשן, כי הוא היה, והוא היה, גם נראה שהוא אדם טוב, ותכף אתה תגיד לי איזה מין אדם הוא היה, כי אני אישית לא הכרתי אותו, פעם לחצתי את ידו כשהוא הופיע בהיכל התרבות, אבל לא יותר מזה. בהופעי. ספר לג'ו זאווינול הגדול, ואתה. ג'ו זאווינול, אני עקבתי אחריו שנים, והיה לי חלום שהוא מגיע, ושאנחנו שוחים. חלום? חלום. שאתם נפגשים ואתם שוחים. כן, ואנחנו שוחים בים. כן. המצחיק הוא... היום על ים לירושלמי זה כפול. כן, אתה מבין, זה אשליה. בקיצור, אומרים אחרי חצי שנה היה פסטיבל באילת, ואומרו שהוא יגיע. וכשהוא הגיע, אני, to make the story short,
הוא פשוט החלום שלי והים שהיינו בו ביחד היה אותו דבר. וואלה. אותו דבר. הוא היה אצלי בבית. אבל איך היה המגע הראשון איתו? המגע הראשון היה דרך המפיקה, הזמנתי אותה לקפה, ואמרתי לה שאני וחבר שלי פה עם אוטו ורוצים לקחת אותם לטיול, לאן שהם רוצים, וזה, ובאמת ישבנו ודיברנו, ואחרי זה... הרבה אומץ, אתה יודע? כן, אבל זה היה כל כך פשוט. ואחרי שנה הוא הופיע שוב, והלכתי לפגוש אותו, התקשרו אליי ממולטימדיה שהביאו אותו ואמרו לי אתה אבי? אמרתי כן, אז ג'ו מגיע. אז טוב, וזה, לא משנה, לא אכנס לכל הדברים. באתי לרבקה קראון שם וזה, ואני רואה את המפיקה עם פנים כאלה. מה קרה? אני אומר לה, מה קרה, אריסה? אז היא אומרת לי, תשמע, אין כיסא לתופף, אין מגבות, אין שתייה. אמרתי לה, אני אדאג לכם הכל. אני הבן של קוקו, אני יודע לסדר דברים. אני הבן של קוקו, תשמחי עליי. הלכתי, הבאתי מחנות כיסא ופינלנדיה ווודקות ושתייה לנהגנים. עליתי לבמה ככה. בתחיל הוחימו, הוא עצר את החזרה והוא אמר, you see, that's my man. אמר לי, תשאר, נלך לאכול. הלכנו לאכול. איפה אתה זוכר? כן, בסטקיית סימה. הסימה, ברחוב בצלאל. כן. בצלאל? ובאגריפס. אגריפס. כן. כן, אז אכלנו שם, בלילה. ולמחרת אמרנו לו שנבוא, ניקח אותו לים המלח. לקחנו אותו לים המלח. אתה, וזה היה וינול כל הזמן הזה. כל הזמן ביחד. אחרי זה הוא בא אליי הביתה, אני וחבר שלי יעקב. וכל הזמן בבית, וישבנו בבית, ואכל לבנה, ושאל איפה השירותים? אמרתי, בואי, זה היה וינול צי פשוט. גם הוא מסתבר, צריך מטאבוליזם. אפילו הוא. אפילו הוא. בקיצור, היה שמח והיה פשוט חוויה. אחרי זה היינו בקשר קצת טלפוני וכאלה, אבל האמת שהוא אמר לי, אתה כמו חבר שלי 25 שנה. וואו. כן, זה היה... נפגשתם פעם. כן, כן. אמר לי, אתה, אני מרגיש אליך כמו חבר של 25 שנה. איזה איש מדהים, הלכנו למולו מזמן. באמת, אם מכירים אותו, מכירים ויודעים על מה אנחנו מדברים, ואם לא, היוטיוב מלא בעבודות שלו, וזה פשוט, הוא כאילו יושב על כור גרעיני, האיש הזה, מקורי, מיוחד. עוד שיר, מה השעה? עוד שיר? עוד שיר. אולי הצופים שלנו יבחרו שוב בין שניים? יאללה. אוקיי. בין... שיר אהבה סטנדרטי. אוקיי. אריק איינשטיין. אז התחלתי ללכת. לא ידעתי בכלל. או שיר הטמבל של כוורת. אוקיי. שגם הוא שיר נוגע ללב. כולם אומרים לי שאני בסדר. אומרים לי ברחוב. היי, אתה שם. אתה נחמד. אבל אני יודע שאני סתם טמבל. אל תגלה. ואת זה תוכלו לראות מיד. כשמישהו, אז בוא אתם תבחרו. אני רואה פה שיר אהבה סטנדרטים. דיברנו, קודם כל, דיברנו על איזה יוצר דיברנו, ג'ו זאווינול. ג'ו זאווינול, Z-A-W-I-N-U-L. שיר אהבה סטנדרטי, אני רואה פעמיים. מי נותן לי עוד? מי נותן לי עוד? שיר אהבה סטנדרטי, נלך על שיר אהבה סטנדרטי, בסדר? הצוות הטכני אומר ג'ו זאווינול, תודה רבה לצוות הטכני, שיר אהבה סטנדרטי. מילים של אריק איינשטיין ויונתן רכטר. Thank you.
תגזים, אדון מיוחס. זה אבי אדריאן, גבירותיי ורבותיי. תודה רבה. אני כל כך שמח שנאות על הבקשה שלי לבוא הנה, ונגן עבורנו הבוקר הזה. בטיימינג זה... רבותיי, אל תדאגו. אל תדאגו, יהיה בסדר. יהיה בסדר, הבטחתי לכם שיהיה בסדר, ויהיה בסדר. גם אם לפעמים צד כזה אומר ככה, וצד כזה אומר ככה, יהיה בסדר. כן. א', אנחנו לא לבד. נכון. וב', אנחנו בני אדם, ובני אדם כמו חוף וים נפגשים, נכון? ויהיה בסדר. תבואו כל יום ראשון ב-10:20, פיתחו חלון אלינו, לא בכל יום ראשון יהיה אבי אדריאן, אבל התוכנית הזאת תהיה ביוטיוב מהיום בערב, ותוכלו ליהנות ממנו מתי שתרצו. אנחנו נעשה ככה, קודם כל, תמנתי פה איזה זרע קודם, ואמרנו תזמור את צהל, תפקיד מיוחד, הגעת על תזמור את צהל, שזה הישג. כן. מה עשית בתזמור את צהל? הייתי טרומבוניסט. טרומבוניסט, איך בכלל? אתה אמרת טופים. אבא שלי רצה שאני... אתה פסטרן כזה, מתי בכלל? אבא שלי רצה שאני אהיה סקסופוניסט. אה. אז רשמתי את תזמור את הנוער, והם היו חסרים להם טרומבוני, אמרו כדאי לך. אוקיי. אז נתנו לי את הצינור הזה שלא יוצא. והמשכתי איתו מאז, זה תזמור את זה. אתה בדיחה על האינסטלטור, נכון? כן. בוא ספר לצופים שלנו מי יתחיל. תתחיל אתה, תרגיד. אינסטלטור אחד הלך לקונצרט של הפילהרמונית. פעם ראשונה בחייו. והוא רואה אותם נגנים, בסבבה והכל. בהפסקה הוא הולך מאחורי הקלעים. ניגש לטרומבוניסט, אומר, תביא, תביא, אני אוציא לך את זה. אז בתוך תזמור את צהל כולם נגנים, הטרומבונים והסקסופונים והחלילים וכך, אבל יש אחד שהולך בראש. כן, הייתי שרביטן שם. שרביטן. שרביטן זה זה שהולך עם המקל ועושה איתו קצת... אתה יודע לעשות עד היום קסמים? ידעתי קצת, הייתי מפחד שתמיד שאני זורק אותו שהוא יתפספס. אבל כן, הייתי גם סנטרן שם ומאבד. והכל עם יצחק גרציאני. כן, זיקו היקר, היקר מעט באדם, כן. כן, אני חייב להגיד לך, פגשתי אותו, הייתי עם אשתי באוטו, ואני אומר לו, זיקו. אז הוא מסתכל על אשתי, הוא אומר, תגידי, הוא בסדר? אז היא אומרת לו, כן, הוא אומר לה, אבל קרחת יש לו. ככה הוא דיבר, אז תראה, אני רוצה לקרוא משהו, ואז, לסיום, אנחנו נבקש מאחד הצופים או הצופות שלנו, לבחור שיר. כן. שלא נמצא ברשימה הזאת, אבל כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, בוא נראה, בוא נראה. אבי יכול לנגן כל דבר שהוא רוצה. בוא נראה אם אני מכיר. כל דבר שהוא רוצה. ודאי, התנאי הוא שאתה מכיר את השיר. כי אם אתה מכיר אותו, אתה יכול לטפל בו בצורה שלך. אתה הולך להקריא עכשיו? כן, אני הולך להקריא משהו. אתה רוצה שנעשה את הג'ם? אתה יודע מה הטקסט או שלא משנה לך מה הטקסט? לא משנה לי מה הטקסט. אז זה אלתור מוחלט. אלתור מוחלט. בסדר? עצות לאריכות ימים. ממציא הליכון הספורט מת בגיל 54. ממציא ההתעמלות מת בגיל 57. אלוף העולם בפיתוח גוף נפטר בגיל 41. שחקן הכדורגל מרדונה מת בגיל 60. לעומת זאת, ממציא קנטקי פרייד צ'יקן מת בגיל 94. יצרן נוטלה מת בגיל 88. ממציא השווארמה מת בגיל 104. ווינסטון, יצרן הסיגריות, מת בגיל 120-102. מגלה האופיום מת ברעידת אדמה בגיל 116. יצרן הוויסקי מת בגיל 98. איך הגיעו הרופאים לזה שפעילות גופנית מאריכה חיים? הארנב שרץ ומתרוצץ חי שנתיים. לעומת זאת, הצב שלא זז חי כמעט 400 שנה. זו הייתה פינתנו טוב לחיות. אתה מזכיר לי מה שסורמלו אמר. סורמלו. סורמלו אמר. אברהם סורמלו. אברהם סורמלו, יוסי בן אמר. בשביל מה להתעמל? למה להגיע עייף למעלה? כמה סיפורי סורמלו היו לו, נכון? זה גם סורמלו? לבשנו שחורים והלכנו? זה גם סורמלו? אז אני כבר רואה ככה. כבר התחילו לבחור שירים. אוקיי. אבל תראה, הצופים שלנו והצופות מציעים. ואתה בוחר. בסדר? כל דבר שהוא. השעה כעת, 11:25 בול, יש לנו 5 דקות עד שאנחנו נפרדים.
יש פה דברים כל כך יפה שכותבים, מקסימים אתם יחד, צוות מנצח, תודה רבה. אז הנה הבקשות פה, אין לי ארץ אחרת? כן. אתה יכול לבחור. קרן שמש של בנייה ברבי, ברבי, ערב של שושנים. כן. שיר לשירה, יונתן גפן. אתה מכיר את השיר הזה? לא מכיר, לא. עכשיו, אתה לא מכיר את זה, רק אני עכשיו ילדה. כן, שמעתי. אוקיי, בואו עוד, ניתן לאבי אפשרות מבחר יותר גדול לבחור ממנו. אני אלך על ערב של שושנים. ערב של שושנים? כן, כולם מכירים, כן. ערב של שושנים, זה נדמה לי יוסף הדר. יוסף הדר, כן. הוא כתב את זה. יוסף הדר היה איש מקסים, אני הכרתי את זה. היו לו תנוחים נורא גדולים. וואלה. ממש עד פה. אז כשהיה מנצח, התנוחים שלו היו קופצים. כאילו יש לו עגילים כאלה. אבל היה איש מקסים ומתוק. הוא עשה המון כסף, לדעתי, על ערב של שושנים. וואלה. כן. אז הנה רבותיי וגבירותיי, במיוחד בשבילכם, ערב של שושנים, אבי אדריאן. מעבר למה שאתם יודעים ומרגישים, אני רוצה שיהיה ברור, כי גם המובן מאליו כדאי שיאמר, נכון? אתם שמעתם פה היום מוזיקה ברמה מאוד גבוהה. מאוד גבוהה, אני מודה לך מאוד, אתם ודאי מודים לאבי. אני מודה להסתדרות המורים. אני מודה לך. אני מודה לך. ליפה בן דוד שמאפשרת את זה, וסימה בן כנען שמאפשרת את זה, ולעירית עזרה שמאפשרת את זה, ולגילה ברבי שמאפשרת את זה, ולסיגלית ולמזי ולכולם. גם אתה אופטימי כמוני? לגמרי. באמת? כן. שמעתי ציטוט יפה של מישהו שאמר, פסימיות, מי שבוחר פסימיות, באותה נשימה בוחר בהסרת אחריות בעצמו. נכון, אמת. מגניב, זה משפט מדהים. נכון, חזק? מדהים, חזק. מיד חשבתי שאגיד אותו הבוקר. בוא נראה מה אתם רוצים להגיד. תודה על הבוקר הנהדר, ניר, בצוות, וכמובן לאבי, תודה רבה. שיר לשירה, בראבו, תודה רבה לכם. יצאת, של יהודית רבית. אנחנו נצטרך להזמין את אבי, לא נצטרך, נרצה להזמין אותו עוד פעם, כי... וגם דיברנו על זה שאתה תופיע פה, נכון, עם שלישייה שלך, אז אנחנו נסגור גם את זה, וזה כבר יהיה מופע מסחרי. נוכל למכור אליו כרטיסים, ואנשים יוכלו לבוא. אנחנו כבר ניתן עדיפות לגמלאי הסתדרות המורים האהובים שלנו, שיוכלו ליהנות פה מדרינק ומהנגינה שלך ושל טופים ובאס. אני רוצה להגיד לך תודה על כל היוזמות המדהימות האלה, באמת, באמת, יישר כוח. ניר, תודה. אבי אדריאן, תודה רבה לך, גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם, שימרו על עצמכם, תחשבו מחשבות חיוביות, תנו עוד חיוך עכשיו על רקע השיקופית שתהיה עוד מעט, ותגידו דברים טובים, ותעשו היום דבר אחד טוב בשביל מישהו, בלי סיבה, בלי סיבה. רק בשביל ההרגשה הטובה שלכם, שימרו על עצמכם על מנת שנוכל להתראות כאן בדיוק בעוד שבוע.
10 ו-20 פתיחת דלתות. מכיר את זה שאומרים פתיחת דלתות, זה בעצם הזמנה לאכול. וגם עובדים על מוטיב החרדה, שאם לא תבוא, אתה תשב בחנייה בחוץ. אז פתיחת דלתות כאן בלי לחץ. וזהו, ראשון הבא, 10 ו-20 פתיחת דלתות. תודה רבה לכם, ושבוע מצוין.